צילמתי. כמה כבר? 43. יאללה. נשאר לך עוד חצי דקה, אז. מה? נשאר לך עוד חצי דקה. אני עשיתי בזמן? לא מדעתי. שישים! יאללה, עוד 15. אחת! שתיים! יאללה! די! יאללה, עוז. נו, צא, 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 נקבל הערכה, נו. אתה עושה אותם ברצף וזהו. יורד. אחת. כן. שלוש. שש. יאללה, שתיים אחרונים.